שלום חברים, היום אנחנו ב-29/1/2018. רציתי לדבר על הדיון שהיה בפני כבוד השופט אורי שוהם ב-7/1/2018, לפני כ-3 שבועות. הדיון היה בנושא הארכת מעצרה של לורי שם טוב מעבר ל-9 חודשים. כי חוק המעצרים מאפשר לעצור בן אדם עד 9 חודשים בטרם נגזר דינו, ומעבר ל-9 חודשים אמורים לשחרר אותם ממעצר, אלא אם כן בית המשפט העליון מאריך כל 3 חודשים את המעצר של אותו עצור. והמצב שלו רישם טוב באמת כזה, היא כבר עצורה 9 חודשים מיום הגשת כתב אישום. ההחלטה של אורי שוהם היא זאת שתקבע האם היא תשוחרר או שהיא לא תשוחרר. הפרקליטות היא זאת שהגישה את הבקשה להארכת המעצר בעוד 3 חודשים, כי אילולא הפרקליטות הייתה מגישה בקשה להארכת המעצר, לורי הייתה משתחררת. ובדיון נכחו סנגורה של, הדיון היה בבית המשפט העליון, בדיון נכחו סנגורה של לורי שם טוב, עורך דין יונתן הרבינוביץ', נציגת הפרקליטות, ובפני כבוד השופט אורי שוהם ועוד קהל. הדיון התחיל בעצם, ומה שמפתיע, כבר בתחילת הדיון, עוד לפני שעורך דין רבינוביץ' בכלל התחיל לדבר לטובת מרשתו, מה שנקרא, לשחרר אותה, אורי שוהם, כבוד השופט אורי שוהם, אמר את המילים הבאות. בוא נשמע מה הוא אמר. אני אומר בתמצית את הציטוט הרלוונטי, וזה מה שרציתי להציע: האם לא כדאי להמתין לעיון חוזר? כי ללא תזכיר חיובי ועם אפשרות למצוא מפקחים וערבים מתאימים, אין מצב שהיא תשוחרר. זאת אומרת, אורי שוהם הוא כבר בא עם מה ש... כבוד השופט אורי שוהם, כבוד שופט העליון אורי שוהם, הוא כבר בא עם דעה מקדמית לא לשחרר את לורי שם טוב ללא חלופת מעצר. וזאת בעצם, יש פה איזושהי בעייתיות מסוימת ששופט מחליט מראש, קובע איזשהו הגבלות או דעות מקדמיות עוד בטרם הוא שמע את הסנגוריה או את התביעה, כי יכול להיות שהתביעה אולי תבקש בכלל לשחרר אותה לאלתר. או לדוגמה, נניח הסנגוריה תעלה איזשהו טיעונים שאי אפשר לעמוד בהם, שאין בכלל קשר בין הנאשמת לבין הכתב אישום או דברים כאלה, וכמובן שזה דבר שהוא פסול לעשות אותו, ששופט קובע מראש מה שנקרא גבולות להחלטה שלו, או שהוא בעצם מחליט מראש בטרם הוא שמע את הטיעונים של הצדדים. הדיון כמובן הוא נמשך, ובאמת בהמשך עורך דין יונתן רבינוביץ' טענה מאוד מאוד שדי משכנעת לשחרר אותו. ומה הוא אמר? הוא אמר שבעצם הוא נתן דוגמה של הליך אחר, ששם מדובר על עשרות של סחיטה באיומים של קשישים, סחיטה באיומים של קשישים, שנאשמים שסחטו באיומים קשישים לכאורה, לכאורה סחטו קשישים, וסחיטה באיומים זה עבירות הרבה יותר חמורות מכל העבירות שהעיתונאית לורי שם טוב מואשמת בהן, שזה בעיקר עבירות של פרסומים, פרסומים ברשת האינטרנט, פרסומים מכפישים. וסחיטה באיומים של קשישים, שזה כבר די גובל באלימות, אפשר לומר שזה יותר חמור. ובסופו של דבר, מה ההחלטה שהתקבלה בעניינם של אותם סחטנים לכאורה שהיו הרבה זמן במעצר והמשפט לא התקדם? אז בואו נראה מה ההחלטה שהתקבלה. 85 מקרים של קשישים, ובית המשפט אמר מפורשות שעקב הימשכות ההליכים נמצא בית המשפט בנקודת האפס, כמו במקרה שלנו, מצטט, והורה על שחרורו. הוא נתן גם דוגמה של עבירות מס ומרמה, תזכירים שליליים, ובכל זאת הנאשמים שוחררו או שיצאו לחלופות מעצר. ונשאלת השאלה, אחרי שהשופט אורי שוהם כבר החליט מראש שלורי, העיתונאית לורי שם טוב, לא תשוחרר, ובכל זאת יוני, עורך דין יונתן רבינוביץ', הביא לו את כל הדוגמאות של מקרים הרבה יותר חמורים שבכל זאת האנשים שוחררו, מה החליט השופט אורי שוהם? טוב, השופט אורי שוהם הוא בעצם נשאר בדעתו, והוא גם לא התייחס בכלל לטיעונים שהביא עורך דין יונתן רבינוביץ'. זאת אומרת, אפשר לומר שבעצם מה שזה נראה על פניו, שהשופט אורי שוהם הוא בעצם בא לדיון עם איזושהי דעה מסוימת, והוא החליט שככה תהיה ההליך המשפטי, ולא משנה מה יאמר הסנגור, לא משנה מה תאמר התביעה, הוא מחליט, ואפילו גם לא מנמק בסופו של דבר. וזה אפשר לומר מה שהיה בדיון. זה, כמו שאני אומר, זה
יוצר תחושה מאוד מאוד לא נעימה לגבי המשפט הזה, כאילו זה משפט מחור מראש, מישהו מכתיב מראש איך התנהל המשפט הזה, מישהו או קבוצת אנשים, או שהשופטים פשוט קובעים מה שנאמר, מדברים בשפה אחת ודברים אחדים, זאת אומרת הם כולם באותו, אנחנו רואים שלמרות שמדובר פה במספר שופטים של עליון שדנו בתיקים האלה, הם כולם יש להם דעה מאוד מאוד אחידה, אחידה בעניין הזה וגם לא מנומקת, כמו שאנחנו ראינו עכשיו במקרה של השופט אורי שוהם, הוא לא נימק מדוע לא רישם טוב, תישאר במעצר מעבר 9 חודשים, למרות שמשפטה טרם החל, עבירות יחסית לא חמורות, פרסומים מכפישים, לעומת זאת מקרים אחרים של אלימות, עבירות מס, מיליארדי שקלים, סחיטה באיומים, ובכל זאת אנחנו רואים אנשים משתחררים. זו תופעה שהיא מאוד מעניינת, אנחנו לא כל כך יודעים מדוע דווקא לא רישם טוב, אנחנו מניחים שלא רישם טוב היא פשוט נתפסת כנפגעת רווחה, וכמו שאנחנו יודעים, לצערנו, הממסד הישראלי, מדינת ישראל, רשויות הרווחה, הם רודפות את האנשים האלה עד יומן האחרון. נפגעי רווחה, כי הם לא אוהבים להשאיר סימנים, יודעת, סך הכל מדובר פה במה שנאמר סחר בילדים, החל מפרשת ילדי תימן ועד ימינו אנו, אנחנו לא יודע בדיוק איך זה מתקשר להחלטה של אורי שוהם, אבל אנחנו רואים שבכל זאת אנחנו מתכנסים לכיוון הזה של מערכת שמדברת בשפה אחת ודברים אחדים נגד האנשים המוחלשים ביותר בחברה, מה שנקרא גיבורים על חלשים. אז אנחנו נמשיך ונעקוב, אנחנו נעדכן אתכם בהמשך איך מתפתח העניינים. בכל מקרה, לורי כרגע נמצאת במעצר, מעבר לתשעה חודשים מאז הוגש כתב האישור, ואנחנו לא יודעים למה, אין נימוק, השופט אורי שוהם לא נימק, הוא אמר נחכה לתזכיר המבחן, זו הייתה החלטה שלו בסופו של דבר, נחכה לתזכיר המבחן, ואנחנו נחכה לתשובות, מקווה שנקבל תשובות בהמשך ונעדכן. אז תודה רבה לכם.